למה אתה נועל למעלה? למה? בשביל להרביץ לי? לא. מה אתה חוסם אותי? היי, זאת אני, כבר לא מרוסקת, כבר לא מפורקת מבפנים, גם הצלקות שומרות על השקט, כבר לא מסתירה סימנים, האיש שאהבת, הבטחת, שיקרת, האיש שעמדה מולך חסרת אונים, הרגשת גבר כשנעלת את הדלת, שראית את הדם שלה על כל הפנים, הרגשת גדול כשקפצת עליי, שחנקת לי את הגרון, שחסמת לי את הרגש לכל החיים, לא השארת טיפת היגיון, כל השנים איתך אני לא נרדמתי, אתה היית הסמל של הרוע, את הצרחות שהקירות שמעו, אני לא מאחלת לאף אחד לשמוע. היום אני עומדת על הרגליים, השקט הפך לי תרופה, אני מחייכת בלי לחשוב פעמיים, לא צריכה ממך אישור כדי להיות יפה, גלגל מסתובב בעולם